הלאומי לפטריוטים. מה העניינים? מה נשמע? מה הולך? איך אתם? הכל טוב. תודה שאתם איתנו. תודה. אנחנו מאוד מעריכים את זה. זה לא מובן מאליו בינינו. ואני רוצה להראות לכם מי הגיעו הערב כאן לאולפן בירושלים. במיוחד בשבילכם, מתן פלג. אהלן, ערב טוב. איזה כיף להיות פה. מה קורה? בסדר, מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב? כן, כן. יפה. ללי דרעי! מה קורה באלי? קורה לו שהוא לא קורה שום דבר באלי, קוראים המון המון דברים בממשלה, אבל כנראה שכל מה שתכננתי שיקרו בממשלה לא יקרו בגלל שהולכים לבחירות. סתם. לא בטוח. אין לי מושג מה אמרת, אבל זה נשמע מאוד מאוד מעניין. לא, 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 ואנחנו נרחיב בעניין הזה כמובן בהמשך הערב. דינה דיין, רבותיי! מה קורה במצפה? דוהרים לבחירות, אני מעלי. גם באלי וגם במצפה. יפה, ואת מבסוטה, כאילו זה בא לך טוב. תשמע, הממשלה הזאת מיצתה את ימיה, כמו שאומרים? כן, מזמן. ככה אומרים. לא, לא תהיה, אולי. והאיש והכתום, יהודה שלזינגר, ישראל היום, רבותיי. גם דינה וכתום. אני רוצה, בסדר, אני רוצה לנזוף בך, שלא אמרת תודה ליאיר גולן. איך אתה פותח תוכנית בלי להגיד תודה? על מה? תודה רבה שהוא ממשיך לתת לנו, הביא אותנו, הוא בנה את הארץ, אתה יושב פה עכשיו בשבילו. אז תודה רבה לך, יאיר גולן, אנחנו מודים לך. אוקיי, אז תודה ליאיר גולן. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם וזה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? שלום לכולם, אני ממש בכיתי, כי ששמעתי שנתניהו היה בסעודיה עם הנסיך שלנו. אני מחכה לפעם הבאה זה יהיה בשידור חי לכל העולם. תודה רבה לכם. כפרה עליך מוחמד, אוהבים אותך. אתה עוד קונה את זה שהוא לא מראש העין, כן? בעזרת השם יש שלום עם סעודיה. תשמעו, לא שואלים ג'נטלמן איפה היה בלילה, אבל ראש הממשלה יצא שהוא היה בערב הסעודית. רבותיי, התרשמות שלכם מהאירוע. כן, מתן פלג, בבקשה. מדהים. מדהים, אני אומר את זה כל הזמן, שאחת הסיבות שלדעתי שהמדינות הסוניות ככה מתקרבות עכשיו ולחוץ להם, זה בגלל הממשל בארצות הברית, ממשל ביידן. כולם נלחצים, כי כשאין עם מי לדבר בארצות הברית, הערבים והיהודים מדברים בינם לבין עצמם, זה דבר שהוא חשוב, זה דבר שהוא טוב, כולם מפחדים מהציר האיראני. אז יש גם אור בקצה המנהרה, אני יודע מה, ויחד עם זאת, הרוצה בשלום ייכון למלחמה. מה זאת אומרת? שאני עדיין, זאת תקווה ומאוד מאוד זהירה, כי הדברים למלחמה? יכולים להיות נפיצים מאוד. אתמול היה יום... מלחמה עם מי? לא הבנתי. עם האיראנים, עם... בסדר, אבל לא עם סעודיה. לא, לא עם סעודיה, מולם. אבל לא היה שם איזו הצלחה גדולה, הבנתי. הם נסו, עשו איזו פגישה. מה הייתה? מה הייתה? כולם עושים כל הזמן. אוי, נו, באמת. מה היה שם? הם בעצמם אמרו שלא הייתה התקדמות. כן, בטח. זה היה פוש, ככה היה נראה פוש. אני מבינה שכולם פה באורות. דיפלומטיה. אז אני לא חושבת שביבי ענדים. כי לפני ביבי פשוט נסו כל יומיים. בסעודיה, כולם נסו. דובאי הייתה סבבה. אני ראיתי את בוגי יעלון, הוא כתב שבזכות התהליכים. כן, בוודאי. זה בוגי וזה יאיר גולן וזה גם בני גנץ. בוודאי, זה כולם. מאוד מאוד מוצלחת, כי תשימי לב שתמיד, לא, תמיד. אל תתעצבי. יהודה שלזינגר, בבקשה. יהודה שלזינגר, בבקשה. לא, זה אבל דינה, זה באמת, את יודעת. שנייה, אתם מדברים ביחד. אני בעד של טיעונים בשמאל, אבל לפעמים זה הופך להיות כל כך פתטי שמנסים לגרד איזשהו רבע דיון. בואו, דיברנו על זה גם בשבוע שעבר. כל פעם שאנחנו חושבים שהוא מגיע לאיזשהו טופ, הוא עולה עוד באות צעד אחד. טוב, וכל אחרי... פעם מסותים ומוחאים כפיים. אני מתפלא לך שאת עוד לא מוחאת כפיים. לא, זה אני לא זוכר שבתקופות של אהוד ברק או של מנהיגים מהשמאל היה פה... אני לא רואה כל כך מהר שלום עם הסכם. אגב, שלזינגר, גנץ אמר שזה חמור מאוד שהוא הדליף את הפגישה. חמור, בטח, מה זה נורא חמור. הוא לא היה עושה את זה. גם השלום עם האמירויות הוא חמור, וגם עם סודן זה חמור, וגם דירוג האשראי הוא חמור והוא קטסטרופה. וגם החיצונים שנתניהו מביא, משפט אלפים חמש לחמות, זה חמור. לא, לא, לא. לא, באמת, את יודעת, צריך לה, אין בעיה לטעון. נו, באמת. הייתה פגישה. תודה רבה לכם, גבירותיי. תודה תודה על הדברים הנוקבים. ללי דרעי, בבקשה. אנחנו מדברים על סודן, כי סודן זה מה שמעניין אותי כרגע. אז דברים על סודן. הייתה, לא, כי הייתה משלחת ישראלית שנסעה לסודן כדי להמשיך לעשות תיאום ביטחוני. מה, זה לא בא בטוב לבני גנץ שלנו החמוד, והוא אסר על הקצינים הבכירים להתלוות למשלחת, וזה בושה וחרפה. בן אדם, אתה דוהר לבחירות, הבנו את זה. אתה לא יודע איך לאכול את זה, הבנו את זה. מה אתה עכשיו שם מקלות בגלגלים לתהליך מאוד מאוד חשוב של התקרבות של ישראל עם
מדינה שהיא סופר חשובה מבחינה אסטרטגית, בגלל שאתה רוצה לשים אצבע בעין של ביבי, זה ממש בושה. ובסדר, וסעודיה, כמובן, כשלפני שאנחנו בכלל דיברנו על סעודיה, כולם אמרו, כל עוד אין לנו סעודיה, אז אין מה לדבר. עכשיו שאנחנו מתקרבים לסעודיה, לא, זה כלום סעודיה, מה אכפת לנו מסעודיה? אני לא מניחה, אני באמת שואלת, אני שואלת, אני ראיתי את הפושך, תסבירו לי. כי התקשורת, התקשורת לא רוצה. כאילו, התקשורת, זה דרך אגב, היה משהו שהם אמרו. בדרך כלל. תסביר לה בבקשה. אני אסביר. נו, בוא, תסביר. היא צריכה שמישהו יסגביר, יסגביר. יסגביר, לא, יסגביר. בוא, אני אסביר לה מה המזרחית. אוקיי, באופן כללי, תדיח תמיד. מדינה דמוקרטית, מדינה דמוקרטית, כשהיא נפגשת עם איזושהי דיקטטורה, תמיד המשטר הדמוקרטי חייב להדליף את זה בשביל קהל הבית. עכשיו, ותמיד יש הכחשה מהצד של המדינה השנייה. אבל למה לא הייתה הכחשה? לא הייתה הכחשה. לא הייתה שום הכחשה להפוך. למה אתה מדבר על השיח הזה? תראה, גורר אותך לשיח הזה. ואתה הולך לשם. אני רוצה להסביר לצופה. לא. לכאורה, ראש הממשלה היה צריך להיות מעוניין יותר מכל אדם אחר בוועדת הבדיקה הזו, אשר בראשה עומד שופט בעל מוניטין, לצידו מפקד חיל הים לשעבר, ומובילת הרכש במשרד ראש הממשלה ומשרד הביטחון בעבר. הרי אם כפי שטוענים הוא ואנשיו, אני מקווה שאכן כך, הנושא נסרק במסרקות ברזל ואין בו רבב, הרי שכל אדם אחר המשוכנע בחפותו היה שמח על ההזדמנות להוכיח לעיני כל את צדקתו. התקנה התפורה הזו נועדו למטרה אחת רק כדי אביא מסקנה תפורה מראש כדי לקושש קולות, ואני חושב שזו בושה גדולה. אף שר ביטחון, אני חייב להגיד, לא עשה שימוש פוליטי כל כך בוטה בצהל כפי שעשה גנץ. ואני יכול רק לקוות שגנץ יתעשת מהפאודה הזו ויתחיל לחזור לדבר שאזרחי ישראל מצפים מאיתנו ברגע זה, וזה להמשיך לעבוד יחד. היי, הברויס הממשלה. אני רוצה להגיד, אני ברשותכם, אני רוצה להגיד פה איזשהו משהו קטן. תראו, בני גנץ, יש לי לא מעט שעות, בני גנץ הוא באמת בן אדם טוב, הוא מנץ', הוא באמת מגיע לו הרבה רספקט על זה שהוא קפץ על הרימון, חירב את חייו הפוליטיים וזה. אבל צריך גם לומר שהוא שלומפר אחד גדול. באמת, הסיפור הזה עם הצוללות, זו כזאת שלומיאליות. הרי מה, אתה לא יודע, אין לך צוות תקשורת, ויש לו צוות תקשורת טוב, אבל שיבוא ויגיד לך שלפני 4 חודשים עמדת באולפן ואמרת, לא, בדקו ואני סומך על היועץ המשפטי והכל בסדר עם הצוללות. אין לך אף אחד שעוקב אחרי תקשורת, אחרי הופעות שלך, לפני חצי שנה אמרת, לא, הכל בסדר. מה זה אף אחד? זה היה מן הפורסמות, ראו את זה. איך קורה? איזה מין שלומפריות זה דבר כזה? עכשיו תראו, זה בא אחרי הסיפור הזה של עוד בצר, ואז מגיע ביבי, ועם נשיאה לסעודיה, הוא הפך אותו לכזה קטן. הוא לא הצליח לעשות את זה. וכזה, באמת, כל כך מתעסק ב... אתה יודע, אבל זה בדיוק מה שהיה היום, שבעצם הנשיאה הזאת, חלק ממנה, היה גם להסיט את האש. אתם יכולים להגיד שזה לא ככה, אבל הייתה פה, היה פה ניסיון להסיט את האש. הוא תהיה בפגישה עם סעודיה, בדיוק, בדיוק. מייק פומפאו, מייק פומפאו, בדיוק. יכול להיות במציאות שבנימין נתניהו עסוק כולו בדבר הזה של נתניהו, המשפט שלו, לא. אין דבר כזה. לא, לא קשור. בסופו של דבר, אני חושבת... אירופה מדרדרת, תנו לי רגע. אין דיונים, אתה לא רואה... לא, זה חשוב שאני צריך. אבל אני יכולה להגיד... לא, אין להגיד מילה. תנו לה לסיים, כן. אני חושבת שבסופו של דבר, אולי זה מתחיל בצורה לא טובה, כאילו כי הוא משתמש במשרד הביטחון, והוא משתמש פה במשרד הביטחון גנץ, אבל הדבר הזה יוביל בסוף לפתיחה... את זוכרת את המקרה שבו שרחו את מאיר בן שבת לרב דרוכמן? אבל יש כבר, דינה, כבר יש חקירת משטרה. סתם, רציתי להזכיר. על נתניהו? לא. על הצוללות. כן, על הצוללות. אגב, אני רוצה להראות לכם מה דרעי אמר היום. בואו נראה שנייה את דרעי, ברשותכם. שר הביטחון חצה קו אדום בגלל שיקולים פוליטיים. הקמת הוועדה שהוא בעצמו התנגד לה לפני מספר חודשים תהפוך את קודש הקודשים של צה"ל ומערכת הביטחון לחלק מתעמולת בחירות פוליטית ולחשיפת מידע מסווג וסודי באמצעות הדלפות לכלי התקשורת. אנחנו כבר יודעים שיהיו הדלפות, שזה מדהים. אחד, כפרה על דרעי, יש לו שם תצ"א. הבעיה היא שאנחנו גם יודעים מי יעמוד בראש ועדת הבדיקה, ואנחנו כבר יודעים מה העמדה שלו כלפי הצוללות. זאת אומרת,
גנץ כבר מינה מישהו שאנחנו יודעים שהוא מתנגד לנתניהו ואומר שנתניהו מושפט וכו' וכו' וכו', ואנחנו, וזה סבבה, והתקשורת אומרת שזה בסדר. הזיה, פשוט הזיה. אני רוצה לומר כמה דברים שהם נורא חשובים. קודם כל, כל הנושא הזה של הצוללות, הוא באמת, הוא נחקר. ומי שהגיע למסקנה שנתניהו לא מעורב, זה היועץ המשפטי לממשלה. אז בכלל כל הקרקס הזה של הצוללות הוא הזוי, הוא בכלל כאילו לכיוון של, של, של אביחי מנדלבליט. עכשיו, עוד דבר אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, אני חושב שגם אתה וגם נתניהו בעניין הזה שופטים את בני גנץ לקו זכות. איזה שר ביטחון, הוא לא שר ביטחון, הוא פחות מבובה על חוט ששולטים בה, כל מיני הזיות כאלה, עם ניסל קורן ולחשי נפשי. השאלה בממשלה הזאת מחזיק מעמד. השאלה פה היא פוליטית. תראו מה לפיד אמר היום למשל. בשני לדצמבר, יום רביעי הבא, אנחנו נעלה להצבעה חוק לפיזור הכנסת. לא נמשוך אותו ברגע האחרון, לא ננהל על זה מסע ומתן. החוק יעלה להצבעה. הגיע הזמן לבחירות. מי רוצה לדבר? לפיד רוצה לדבר, הוא ממש רוצה לדבר. אני רוצה להגיד על הסיפור של דרעי. דרעי הוא אחד הסממנים הכי מבוגרים והכי חשובים בממשלה הזאת. מבוגר אחראי. הוא באמת המבוגר האחראי, זה לא סתם קלישאה. ואם הוא כבר מגיע למצב שבו הוא מגיע, ואין לו... תגיד, הוא לא הבטיח לגנץ משהו, לא הייתה לו הבטחה? לדבר היום, איזה קשה זה. אם הוא באמת, ולדרעי באמת, אין שום אינטרס ללכת לבחירות, כל התפקידים שלו מאוישים, הוא בתשע מנדטים, ואם הוא כבר אומר, חבר'ה, אי אפשר לתפקד ככה, כדאי מאוד להקשיב לו. והבעיה היא, עוד פעם, לא מגיעה מהצד הפעם של הליכוד, שמשחקים בכל מיני מינויים של ראש... לא, לא, אני רוצה להראות לכם, גם הילד שקד הייתה היום אצל לרל ובועז לפנינו, בואו נראה את הדברים שהיא אמרה, ואחרי זה נצא להפסקת פרסומות ברשותכם, הנה. שההקמה הזו של הוועדה זו בדיחה שנועדה לרצות את קהל הבוחרים ההולך ומצטמצם ומצטמק של כחול לבן. זה בהחלט שימוש פוליטי שעושים לתחום שהוא ביטחוני וחשוב. טוב, יפה, מעניין, סוער, מסעיר. היו עוד כל מיני דברים היום אחרי הפרסומות, פוליטי, לא פוליטי. רבותיי, תהיו איתנו. שלום. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10. בואו נמשיך. אל מול הדוגמה הדי מפליאה של מערכת החינוך החרדית, שנפתחה, ואנחנו רק מגנים את זה, שהיא נפתחה באופן פיראטי, זאת אומרת, פשוט לא שמה על מדינת ישראל, ומצד שני, התכלולה לא עלתה. יש לכם היום איזה מושג אמיתי שאתם מתנהלים לפיו, מה באמת גורמת פתיחה של שכבות מסוימות במערכת החינוך? טוב, יש דילמה אם לפתוח עוד כיתות בחינוך. בינתיים הרב קניבסקי נותן הוראה לפתוח מחר את כל מוסדות החינוך לבנות במגזר החרדי. בבקשה, שלזינגר יהודה. תראו, קורה שם דבר מדהים. הסתכלתי בדיוק עכשיו בנתונים של ההדבקה. הנתונים האחרונים מדברים על זה שאצל המגזר החרדי נתוני ההדבקה הנמוכים ביותר היום. זאת אומרת, הערבים מאוד גבוה, מציבור הכללי ככה באמצע, והחרדים הכי נמוך. ואתה אומר לעצמך, איפה כל מה שהזהירו אותנו, שעכשיו, חוץ מהלאום על הרב קניבסקי, יבדקו וידבקו ויפתחו, ושום דבר מזה לא קרה. עכשיו, אני לא יודע להסביר את זה ממש. חיסון העדר. לא, חיסון העדר או כל מיני דברים. לא, לא, לא. זה לא הגיע לשם. לא, לא, ברור שם. אבל זה לא מספיק מעלה פה על סדר היום את הנושא הזה של... עזבו עכשיו להגיד את החרדים צדקו, בסדר? זה החלק הקל. חרדים צדקו, לא רוצים להגיד את זה בסדר. אבל יש דיון אמיתי שצריך לעשות אותו. איך זה יכול להיות? הילדים, עזבו את זה. למה לא לילדים של כולם? אם זה עבד אצלם, אם שלחנו את זה לכולם, עזבו. אתם לא מסוגלים להגיד חרדים צדקו, ובגלל זה אתם דופקים את הילדים בעדיין בבית. אנחנו לא צריכים להסתכל על אירופה, כי אנחנו כל הזמן מסתכלים עליהם בארצה, ואנחנו כן מתמודדים יפה עם הגל השני. יחד עם זה, כל מדינות אירופה שסגרו, השאירו את מערכות החינוך פועלות. אנחנו צריכים באמת לעשות חשיבה אמיתית, אני מסכימה איתך שלזינגר, ולראות כי הנזק שנגרם לילדים שלנו מהישיבה בבית, הוא אי אפשר להסביר אותו בכלל. אבל את מבינה מה קרה כאן? נזק ממש קשה. קשה לאנשים להגיד החרדים צדקו, ובגלל זה משאירים את הילדים בבית. כאילו יש לנו כבר אוכלוסייה שהיא שפני ניסיון. הם לקחו על עצמם להיות שפני ניסיון. עשו את זה. שלזינגר, השאלה היא לא זאת. השאלה היא, יפתחו את הקניונים או את בתי הספר? ובשאלה הזאת, לי אין ספק כרגע, כשממשלת ישראל באמת נותנת רשת ביטחון כלכלית, והיא נותנת רשת ביטחון כלכלית, ואני האחרונה שאמורה להגיד את זה, ואני אומרת את זה חד משמעית,
צריך לפתוח את בתי הספר, ולא לפתוח את הקניונים כרגע. תראה, אחד, כל הכבוד לרב קניסי, שסוף סוף נותן לבנות גם ללמוד משהו. זאת אומרת, לי היה מאוד מאוד קשה כל התקופה הזאת שרק הבנים יכלו ללמוד. לא, אבל זה לא בגלל זה, ללי. זאת אמירה מאוד קשה והיא לא נכונה. לא, למה? זאת הייתה לימוד תורה. לימוד התורה של הבנים מאוד מאוד חשוב, ולכן אנחנו נשלח את הבנים ללמוד, והבנות הן יכולות להישאר בבית, כי העולם לא עומד עליהם. אני מאוד שמחה שזה קורה כרגע. אני רוצה להגיד שגם דרי וגם גלנט תומכים מאוד בפתיחה. הבן שלי סוף סוף חוזר מחר לבית ספר, אחרי כמעט שנה. זה שנה מבוזבזת, אין לו מושג ירוק, הוא מתוסכל, זה תסכול אחר תסכול. כל יום שהוא צריך להגיש עבודות בקלאסרום או לא משנה מה, הוא לא מצליח, וזה פשוט שנה מבוזבזת, ומזל שהם חוזרים לבית ספר. אבל זאת שנה מבוזבזת, אגב, רוחבית, לכל העולם. כאילו כולם, כל העולם סבל מזה. נכון. ברור אגב שבאמת השכבות החלשות הכי נתקקו, ולא בקטע קלישאתי, עובדתית, למי שאין לפטופים, לא יכול לקיים שיעורים בזום, זה הבדואים בנגב והחרדים, באמת הם נפגעו מזה יותר מאחרים. יחד עם זאת, אני חושב שבאמת לא מכירים את הווירוס הזה, צריך לזכור, זה עדיין וירוס חדש, ולכן פתחו, לא פתחו, לא מבינים למה זה לא הדביק. אני לא מתרגש יותר מדי, אז לא, ילמדו איזה חצי שנה, מה קרה? יאללה, היא בבית, נהנים בחיים, בואו חבר'ה. זה לא הרס את הדור. גם לי יש ויכוחים איתו. אני לא מתווכח, אני מדבר על תפקודו כשר התחבורה של כל אזרחי ישראל. ובא השרה באה ומיד הופכת את זה לוויכוח בין הספרדים לאשכנזים. בחייך. למה לחפש ויכוחים? דינה, למה לחפש ויכוחים? למה כל הזמן מתחת לפנס לחפש ויכוכים? למה? תראה, עוד פעם, אני עם הרבה הערכה לסמוטריץ', הוא היה אחלה שר, אחלה שר תחבורה. ועדיין, יש את הניחוח, אני יודעת שאתם הולכים להתנפל עליי עכשיו, אבל אותו ניחוח שאנחנו רואים מהשמאל, הניחוח הגזעני מהשמאל, אתה רואה אותו גם מהציבור הדתי-לאומי, ואני אומרת את זה בכאב גדול, וזו עובדה. וזה שנפתלי עכשיו מטטה את זה מתחת לשטיח, אומר למירי רגב, זה לא קיים, אצלנו זה לא קיים. אבל הוא דיבר ספציפית על המטרופולין במרכז הארץ. בסדר, אבל עדיין, בהיבט הזה... לא, זה גלש גם למקומות אחרים, כל הוויכוח... ועוד פעם, הוא מדבר עם מירי רגב, כמו שמדברים איתה מהשמאל. ללי, מה את אומרת? תראי. אני לא חושבת שיש גזענות בציבור הדתי-לאומי. אני חושבת שיש התנשאות מאוד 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 גדולה על הציבורים שלא דומים להם. וזה חד משמעית, ואני עדה לכך, בסדר? עכשיו, מירי רגב, כמובן, יש לה בייס, והיא צריכה להצדיק את הבייס שלה, וזה בסדר גמור, והיא עושה את העבודה שלה, ואין מה לעשות, היא פוליטיקאית. סמוטריץ', עם כל הכבוד, אני לא יודעת, הוא היה שר תחבורה מצוין, הכל טוב ויפה, אבל הוא בעצמו, כל הדבר הזה, פריפריה, למה כל הפריפריה, צריך גם לתת למרכז. יאללה, בוא, אתה יודע שזה מעורר פה סנטימנט, וזה יושב על שנים על גבי שנים שהציבור של הציבור הספרדי מרגיש שהציבור הדתי-לאומי מתנשא עליו, ועל זה זה מתיישב. אבל הבעיה החמורה היא בעיה שכל פעם כשמתחלף שר והוא מנסה להביא את האג'נדה שלו, אז הוא הורס תהליכים מאוד מאוד חשובים. יש בזה. את המטרופולין במרכז הארץ צריך לפתח, אוקיי? זה פעימות לב של כלכלה. אתה מנסה לגעת בעניין. אני מדבר על המהות. עזוב, לא, אל תדבר על המהות. אנחנו מדברים על מה שגלש פה, על מה שגלש בוויכוח הזה. בין מירי רגב שמדברת על פריפריה, ומרכז, ומזרחים, ואשכנזים, וכל הדבר. לבין נפתלי שאומר כולם ישראלים. אני חושב שאתם לוקחים, ואני בדרך כלל מסכים אתכם בעניין הזה של אשכנזים וספרדים, במקרה הזה ספציפית, די. זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. יש פה ויכוח מהותי וחשוב בין שר תחבורה פגז. שקוראים לו בצלאל סמוטריץ' שהיה עד לא מזמן, לבין השרה מירי רגב. שהיא? פגז. כן, נו, תגיד. לא, זה בכלל לא קשור אבל עכשיו. ואתה יודע אם היא כן פגז או לא פגז? היא לא טובה. למה טובה? אתם יודעים, אני לא שחק מספיק בזה. בקדנציה של סמוטריץ' ראיתי בדיוק מה הוא עשה, עכשיו אני לא מספיק בקי. עכשיו אני אומר לכם, אי אפשר לקחת כל נושא ולגרור אותו למקום הזה. כן, יש בעיה. כן, אתם צודקים. לא במקרה הזה הפוליטי שפה את מבינה שאם סמוטריץ', שנייה אחת, אם סמוטריץ' היה חבר במפלגת הליכוד, הוא היה מקבל ממנה ים שבחים. לא, אין מהות. וכשאין מה להתלונן נגדו, אז הולכים למקום הזה. אין מהות בדבר הזה, ואני אגיד לך למה. סמוטריץ' היה שר תחבורה מעולה, הוא דאג לפריפריה, אני אישית אומרת לך, הוא דאג במצפה רמון. הנה, בזה נגמר הסיפור. דאג, אבל... גם למזרחים בפריפריה, בבקשה, אני. אבל הוא נופל פה, כי אני אומרת לך,
אין פה מהות. כי הוא לא משרת את האג'נדה שלה. ובנט נופל פה, לא כי הוא לא משרת את האג'נדה. אתה אמרת שכן. כי הוא בעצמו נופל למקום ה... ועכשיו תיק תקשורת. טוב, רביב דרוקר במאמר בארץ, מנדלבליט, הגיע הזמן לטפל בישראל היום. מה יהיה? מה יהיה? זה כאילו אבישי בן חיים כותב להם את הציוצים. אשכרה, כותב להם את הציוצים ושולח להם, רביב, צייץ, מנדלבליט, תסגור את ישראל היום. טוב, איש ישראל היום, יהודה שלזינגר. אני מטפל, שנייה אחת, אני מטפל. שנייה אחת. סוגר את המערכת. משהו. בואו, הלב שלי נשבר על באמת. לא. לא, הלב שלי נשבר. זה חבר'ה שהנהיגו פה את המדינה, הכל היה להם ביד, פתאום צץ לה כל... גנבו להם את המדינה, אז תכתבו את מאמר בארץ, נו, פרובוקציה בשקל 90. מה זה, אבל הוא נותן פקודות למנדלבליט. אני קצת בהלם, אבל מהדבר הזה, זה נקרא ליברלים פשיסטים. ככה קוראים להם. זה השמאל שלהם? הם ליברלים פשיסטים. אנחנו בעד חופש הדיבור וכולנו וכו', חוץ מלאלה שלא מדברים זה היה תמיד המבנה של השמאל בארץ. וזה מדהים, מדהים. תמיד היה אבל המבנה של השמאל בארץ. פשוט, פשוט. מהסזון, ויורים עם התותח הקדול. זה לא שמאל. ללי יודעת מה זה שמאל, נכון? שמאל צרפתי, זה אינטלקטואלי. אבל אתם יודעים למה אתם חמודים? כי אתם משחקים ישר לידיים שלו. זה הרי בולשיט. זה הרי שטויות. זה לא. אתם באמת מתייחסים. באמת מתייחסים. גנבו לו את המדינה הזו, כותב בארץ, שאף אחד לא קורא את זה. יאללה. לא, אבל זה חשוב. הגישה הזאת היא חשובה, יהודה, הגישה הזאת היא חשובה, כי המון פעמים אנחנו, המחנה הלאומי, הטולרנטי, הסובלני, באמת הולכים כתמימים אחרי הדבר. שמת לב שמתנחים הטולרנטי הזה. רגע, אמרנו. מי זה טולרנטי? מה אתה? הימין הסובלני, הימין הסובלני שמסוגל להכיל ויכוח. מול שמאל שהוא משתיק ושהוא מגרש מהאקדמיה אנשי ימין. כי זה לא שמאל. ומערכת המשפט על הימין. נגמר להם הזמן. טוב. זה הכל. אוקיי. התחלפו. הם אוחזים עדיין. תודה לכם רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרות. יאללה, לא אוחזים. היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך, יש לנו עוד הרבה מה להגיד הערב. אותם בכל מיני פחונים ולא התלוננו, כי הם ידעו שזה ארץ ישראל ובשמש הקופחת. כשאחרים קיבלו דירות, הם שלחו אותם לקבל פחונים שירד שם גשם ומים, ומעולם לא התלוננו, כי הם בנו את הארץ בידיים שלהם. הסבא שלי זכרונו לברכה סיפר לי שאיפה שהוא הלך להצביע בבחירות בקלפי, היו מביאים לו המפייניקים מעטפה וגם פתק. אמרו לו, תכניס את זה לפה ותשים המעטפה. ככה הייתה נראית המדינה. הם שלטו, הם לא בנו, הם שלטו על המנגנון של הכסף. אנחנו, אגב, גם הרבה מהם, באמת בנו, אף אחד אין לו בעלות על בניית המדינה, אף אחד לא יכול להגיד זה שלי, זה של עם ישראל. ומה אתה רוצה להגיד? הייתה פה אתמול פני בן עמי שאמרה, הם לא בנו את המדינה, הם ניהלו. הם ניהלו. הם ניהלו אותה. אז רגע, אני חייבת להגיד את זה. אני חייבת להגיד. במסעיות הורידו את הסבתות שלנו בירוחם, במצפה רמון, בדימונה. הם הגיעו למקום שהיה בו רק חול. זה לא היה פשוט. היו שנים מאוד קשות. הם הרימו שם חיים שלמים שלהם, של הילדים שלהם, לתפארת מדינת ישראל. אין מה להגיד על הדבר הזה. הם גם החלוצים והחלוצות, הציונים והציוניות. אין אבל את זה בהבדל בין איך שאת מדברת, איך שחבר הכנסת דיבר. הוא מה שנקרא באנגלית, be a victor, not a victim. הוא מדבר במקום של כוח. הוא מדבר במקום של כוח ועוצמה. אבל זה לא קשור לכוח. שרגע, שנייה, של בוני ארץ. ואת עכשיו נתת עוד פעם מונולוג של מתקרבן. איזה התקרבנות? מה? את המשפחה של סבא שלי שרפו באושוויץ. אז מה, אני מתקרבן לזה עכשיו? די עם ההתקרבנות. מה שאמרת? בוני ארץ. הוא כמו יהושע בן נון. הוא בוני ארץ. ואת מתקרבן. אתה עוד פעם. תראה, זה לא יעמד. את המשפחה שלי שמו בחולות. והוא אומר, את סבא שלי שמו בחולות, בנינו. גם איך אתם לוקחים את זה כל הזמן למקום של השואה? את יודעת איך סבא שלי כתב ביומן על איך גזזו את השיער מאחותו וסרפו אותה? מה, די כבר? די כבר. אז אני אגיד לך... המזרחים בנו את הארץ וכל הכבוד להם, אוקיי? הם בחרו בחיים ולא בהתקרבנות. וזה שהדור הבא אחרי זה חלקים האלה בחרו להתקרבן, זאת טעות. שהם בנו לתפארת... תראה, אתה אפילו לא שומע מה אמרתי. לא, כי אני לא אוהב את השיח המתקרבן. אתה לא אוהב את הבעיה שלך.
אני לא אוהב, לא מתאים לך, יאללה, תתקדם, לא עניין אותי. גם סבא שלי יתקדם. אני אדבר כשאני רוצה. גם סבא שלי יתקדם. מה הקשר אבל? אתה עכשיו מדבר, אתה כאילו משתיק אותי דרך השואה? מה? אתה לא מתבייש? אני אומר שצריך להתקדם. כאילו, תקלוט מה אתה עושה. אתה אומר לי, תסתמי את הפה. הוא דיבר. בגלל הקדושים שנהרגו בשואה. מה הקשר אחד לשני? חבר הכנסת מלכיאלי לא מכיר. אבל מה הקשר? אני אמרתי, בחולות במדבר, וזה דבר גדול. ועשו, הקימו משפחות מדהימות, תתבייש שאתה מגיב למה שאני אומר לך. פשוט תתבייש, מתן, ועוד משתיק אותי דרך השואה. מה משתיק אותך? פשוט בושה. לא, אבל היא צודקת בעניין, סליחה, שנייה. מה הקשר? מה הקשר לשואה? מה הקשר לשואה? גם היו במרוקו פרעות. נכון, אבל לכן אני אומר, אבל הוא הגיב לדברים של יאיר גולן, שאמר אנחנו אלה שבאמת בנו את הארץ. תקשיב, השמאל האשכנזי מנע סרטיפיקטים מאשכנזים ימניים לעלות לארץ הזאת. מי יותר נפגע? אוקיי? אני לא, אתה יודע, אי אפשר לשמוע את זה יותר. פשוט אי אפשר. הבחירה בלהקים מדינה היא בחירה חיובית. זה נגמר הדבר הזה, נגמר. ואתה צריך להבין... לא, וגם בנחל האש שזה אותו דבר. כל אישה שמרגישה סכנה חייבת להתלונן. אני אומרת לכל מי ששומעת אותי עכשיו, אל תפחדי, אל תוותרי, אל תקווי שזה ישתנה. אל תבליגי, זה לא ישתנה. אני מבקשת מכולנו גם לגלות יותר ערנות. אם מישהו או מישהי חושדים בכך שיש אלימות בבית של השכנים או של קרובים או של חברים, אסור להתעלם, פשוט לדווח. טוב, היה אירוע היום בכנסת עם שרה ובנימין נתניהו. נתונים, זינוק של 37, בגל הקורונה הראשון, זינוק של 37% בתקיפות המיניות. נתוני הפרקליטות, 92% מתיקי האונס נגנזו ללא כתב אישום. חוץ מזה, את רוצה להגיד לנו שמה, שחקיות לא הגיעו? אני התאכזבתי מאוד שראיתי שלדיון הזה לא הגיעו חקיות שאני נושאת אליהן עיניים בהיבט הזה. כן, בהיבט הזה של כל אחת והתירוץ שלה. ותירוצים מכאן עד הודעה החדשה. כשהדבר שהכי כאב לי... שמה הסיפור? שבגלל ששרה שם? כנראה שבגלל ששרה וביבי היו שם. והדבר שהכי כאב לי שארגוני אנשים, אחד-אחד, עשרות ארגונים התייצבו, חיכו לראות את החקיות האלה, שהם חלק בלתי נפרד מהמאבק, והם לא היו שם. ואני לא מבינה למה. פשוט לא מצליחה להבין למה. מבינה למה. לא, אני לא מצליחה להבין. בסדר, את מבינה למה. כי אני חושבת שעל אחת כמה וכמה כשראש הממשלה נמצא, הן צריכות להיות שם ולהשמיע את הקול שלהם. אבל לצערי, את מבינה למה. את מבינה למה, כי הפוזיציה לא מאפשרת להם. אי אפשר להסתכל על הכל. כי עם כל הכבוד לזה שיש נשים שנרצחות, ויש נשים שנאנסות, ויש נשים שבוכות כל יום, ויש נשים שמפחדות, כי הן נמצאות 24/7 עם הבעל האלים שלהם, אז החקיות האלה, לא, זה פחות חשוב, הם לא יגיעו הדיון, בגלל שביבי שם. בסדר? אז את מאוד מאוד מבינה, וזה מאוד עצוב. מאוד עצוב. וזה פשוט קטסטרופה לראות את הדבר הזה, לראות את הצביעות הזאת של החקיות האלה. גם עאידה תומא סלימאן לא הייתה שם, והיא הייתה אמורה להיות שם ראשונה, כמי אגב, מי שכן דיבר שם, אגב, גם זה ראש ממשלתנו, בנימין נתניהו. בוא נשיב למה שהוא אמר. נשים אינן שייכות, זה לא... זה לא בעל חיים שאתה יכול לעקוד פה, והיום אנחנו אומרים גם בבעל חיים אתה לא מכה. אנחנו מבינים שיש תובנה ויש אינטליגנציה ויש קוגניציה ויש רגשות גם בבעלי חיים. אנחנו חמלים בצדק על בעלי חיים, מאוד מתחברים לזה. אז אנחנו חמלים על בעלי חיים, נשים הם בעלי חיים, ילדים הם בעלי חיים, בעלי חיים עם זכויות. טוב, הייתה המון ביקורת ברשתות על האמירה שלו, שמצד אחד היא קצת מצחיקה באמת, והיא לא פוליטיקלי קורקט, והיא לא נשמעה טוב, והיא בסגנון, אם לא ישנת בלילה בגלל שאתה פוגש את יורש היצר הסעודי, אז אולי עדיף שתישן קצת לפני שאתה מתחיל לדבר על נשים ובעלי חיים וכל מיני דברים כאלה. מצד שלישי, שלזינגר, מה אתה אומר? לא מבין מה, לא הבנתי מה אתם רוצים. שיח, השוואה, לא השוואה, הוא אומר. הוא אומר, אל תרביצו לנשים, אסור להכות אישה, כמו אפילו... לא הבנתי, הוא אמר אישה שווה פרה, לא הבנתי מה אתם רוצים.
נשים הם גם בעלי חיים. לא. גם בעלי חיים עם זכויות. דינה, די, אי אפשר. אני לא מבינה, מה? נכון, הוא פירק את המילה, הוא אמר, בעל חיים, שיש בו חיים. באמת. לא, הוא ניסה... חבר'ה, האמת, אם אנחנו כבר מדברים... אם אנחנו כבר מדברים על זה, דרך אגב, נשימו לב כמה רעש היה כשמי של טרוני והבחורצ'יק השני פרצו לאיזה בית של מישהו שהתעלל בכלא, והמהדורות פתחו וזה וזה, ובאמת שיש מקרים של נשים שחוטפות את זה, החיים פה הרבה יותר בשקט. אז אולי השוואה הזאת, אולי אפילו הייתה טובה וצריכה לעורר פה כמה אנשים. צריך להילחם באלימות נגד נשים. עובדת במשרד החינוך זומנה לבירור, זאת לאחר הפרסום באתר ערוץ 20 כי במשרד החינוך החליפו בתפסים הרשמיים את סעיפי אבא ואמא להורה אחת והורה שתיים. כזכור, לאחר שהצעת החוק נפלה במליאת הכנסת, החליטו בני גנץ ואבי ניסנקורן לשנות את התפסים במשרדיהם. ההחלטה הזאת לא התקבלה על ידי שר החינוך, אך נראה שבמשרדו של גלנט הבלגן חוגג. טוב, בקיצור, ניסנקורן שינה את זה להורה 1 הורה 2, גנץ שינה את זה להורה 1 הורה 2 במשרד הביטחון, עכשיו גם במשרד החינוך שינו, סוף התברר זה איזה פקידה או איזושהי בעלת תפקיד שם, אז זיזו אותה. במשרד החקלאות, כשהם ידברו על פרה וזה, הם יגידו... לא, אל תשבי בין נשים לבעלי חיים. לא, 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 נכון. לא טוב, לא טוב. הסיפור הזה, אגב, של מחיקת מילים, כן, ולהפוך את הכל כאילו ניטרלי, חסר נשמה, זה נורא. אבל יש לזה סיבה, אתם יודעים. אני מצטער, אני לא מסכים איתך. יש לזה סיבה. יש לזה פתרון. שם לדבר. ומה הפתרון? נגיד אב ואם. אבא, אמא, אבא, אמא. אב ואם. לא, אבל אם יש אמא, אמא. נו, אז אמא, אמא. אתה שאתה קצת, כן, זה מאוד פשוט. האמת, אני שמעתי מישהו מהקהילה, כאילו, על הטאבית, באיזה רעיון היום בבוקר, אומר, אנחנו עושים כאלה מאמצים גדולים להביא ילד בחול וזה, ועכשיו אי אפשר לקרוא לזה גם, אי אפשר לקרוא לי אבא. נכון. ממש ככה. מהמחיקת החיפות האלה, כולם נפגעים. אתם תסלחו לי שגם פה הפוליטיקלי קורקט קצת מעצבן? כאילו... מה השאלה, ברור. נכון. לא כל דבר צריך לקדש סביבו איזושהי מלחמה. וואלה, יש פה לא מעט אנשים שהם חברים שלכם, חברים שלי, חברים שלך, שזה פוגע בהם. מה זה פוגע בהם? אבל זה לא נכון, אני מכירו מה שזה לא פוגע בהם. זה פוגע בהם שקוראים להם מורה. יש לי המון חברים מהקהילה שאומרים, אני רוצה להיות אבא. אז תיתנו לי אבא, אבא, אמא, אמא, ואני אכתוב אבא ואבא. וזהו. הפתרון שלך לי נשמע מצוין, אני לא יודע למה את הורדת לרשות הממשלה. הגיע הזמן לעשות את זה. דבר שאני אומר, באמת, לא צריך לקדש מלחמה סביב כל דבר. וואלה, גם אפשר קצת להתחשב בהם. אם הם אומרים, אחרי שהם יגבשו עמדה, בסדר? אני מבין שזה. אחרי שהם יגבשו עמדה, מה טוב להם? וואלה, שיהיה לנו בריאות. אולי בעצם ההסתכלות הזאת, הבן שלי ידע שיש לו אבא ואמא, הכל בסדר. לא, אבל זה חשוב. תראה, מחיקת השמות הזאת היא לא הגיונית, והיא מסוכנת בכלל לתרבות המערבית, לכל תרבות. תינוק נולד, אחרי כמה זמן הוא מתחיל לתת שמות לדברים. בראשית שמות, והעיקר במדבר את הדברים. תן שמות לדבר, אם לא, אין מציאות. עדיין, אבל יש פה כאילו, אתה יודע, יש פה קמפיין גדול נגד הסיפור הזה, ובצד השני יש לך באמת אלפי אלפי משפחות. שיש בהם או אבא אבא, או אמא אמא, הילדים שלהם הולכים לגנים, אחר כך הם הולכים לצבא. אז הנה, ללי אומר, תכתוב אב אם, תקיף בעיגון. ללי גאון, אבל זה לא על הסדר. אז יאללה, הנה, קבלו הצעה, חינה מאיתנו, יאללה, אנחנו מפרגנים לכם. יאללה, כל הכבוד ללי. אין עליי. כל הכבוד ללי וליאללה. התפרסם היום בתקשורת שמחר צהל עומד להתחיל בעוד ניסוי לשילוב נשים כטנקיסטיות בחיל השריון. ואני שואל, האם הפיזיולוגיה הנשית השתנתה מאז שני הניסויים האחרונים שנכשלו? אני קורא לצהל. איפה שההבדלים הפיזיולוגיים בין נשים לגברים לא רלוונטיים, כגון בטייס, כגון בחובלים, חובה עלינו למצות את הפוטנציאל הטמון בשירות נשים. אבל איפה שהיכולת הפיזיולוגית היא הכשירות המבצעית לשלב נשים, יפגע הן בנשים והן בצהל, וזאת תהיה טעות חמורה. טוב, אז מחר מתחיל עוד פיילוט של הטנקיסטיות. ללי, מה את אומרת? די. די, בחיית זום-זום, די להתעסק בנושא הזה של נשים בטנקים ושל הטבים במצד. ותפסיקו, דתיים לאומיים חמודים ויקרים שלי ושכנים שלי, תפסיקו להתעסק בזה, זה לא מעניין, זה לא המנדט שלכם, תעזבו אותם בשקט. למה?
למה? כי זה לא מעניין, כי מה זה? כל הזמן לחזור על אותם מנטרות והפיזיולוגי והפיזיולוגי. די, תן לאנשים אחרים לנהל את הדבר הזה, זה לא מעניין. אתה לא נשמע אמין כרגע. זה לא ייגמר. מתן כהנא. זה לא ייגמר. אז הבנתי, אז באבא אמא נחליק נוותר. עכשיו טנקיסטיות, נחליק לוותר. מה לוותר בזה? סבבה, כן, אוקיי. לא, אני לא מוותרת. אישה רוצה ללכת להיות חיילת טנקיסטית בטנק. לא, זה לא מה שאני אמרתי, אגב. לא, אני אומרת את זה. בטנק הזה יושבים בדרך כלל חבר'ה חילונים, לא ישימו אותה בטנק. אבל זה נכשל כבר פעמיים. אבל זה נכשל כבר פעמיים. זה לא מתאים. פיזיולוגית זה לא מתאים. אז בכוח. אבל הם רוצים להמשיך. יש הרבה דתיים בשילוב. אבל אם מבצעית, רגע, אם מבצעית זה לא נכון לצה"ל, אז לא. על זה הוויכוח אבל. אוקיי, אבל אני אומרת... על זה הוויכוח. בסוף יש פה עניין של אידיאל של ניצחון במלחמה, ומתעסקים בשטויות. אין בעיה. שוויינגר. אני לא יודע, מרגיש לי שאלה לא התחברה ל... משהו פה בין השורות מרגיש לי שלא התחברה. אני, צר לי, אני עוד פעם לא מצליח להבין את הסיפור הזה. אם יש פה מבחן פיזיולוגי, צריך להרים מעל 100 קילו, אם מצליחה להביא שתלך, לא מצליחה שלא תלך, חלף, מה ההתבחות שלך? תודה רבה, מתן. מה שינון אמרו נכון, כי בסוף השיקול דעת של צה"ל צריך להיות אידיאולוגיה של ניצחון. מה עוזר לנצח? עכשיו, אני חושב... עובר את הקיר, שתעבור. אז לא עוברת, תראה במה באימונים, שמים להם ספסל, לא עוברת. הפיילוט הראשון של אישה בתוך פלוגה של אגב, היה ב-99 כבר, תראה כמה שנים עברו מאז, וזה עדיין... מבלים את המוח, די, חלאס, שיגעתם את רבי. מה שחשוב. שיגעתם. אסור שיהיו צוותים מעורבים. מי צייץ? שמעון ריקלין, המכונה... מי? שימי. לא, ריקלון. צריך לומר ביושר שעד כה הבטחות הדרמטיות של טראמפ לא מחזיקות מים, והצהרות שלו על ניצחון בבחירות לא קשורות למציאות. האם היו זיופים בהצבעות המעטפות? כנראה שכן, אבל הבטיחו לנו דרמה וגילויים מרעישים, הם אינם. זה מצער אותי מאוד, אבל צריך לדעת גם להפסיד, ותודה על כל מה שטראמפ עשה בשבילנו. מה עובר על ריקלון? מה להחליש את עוז הרוח של המחנה? זה לא טראמפ, זה טראמפ ונפרד. אנחנו גם היום מתפללים להצלחתו של דונלד בן פרד. כן, שיצליח ויהיה נשיא ארצות הברית. זה הכל. תודה, אפשר לצאת לפרסומות. איזה סתום אתה. היי, תודה שחזרתם אלינו לפטריוטים בין 9-10. בואו נמשיך. פטריוטים. פשוט יקר, מצולם. הרסו את הבית מדרש על ארון קודש, עם הפרוכת, עם הכל. טוב, חוזרים לחומש, עושים בית מדרש, בית כנסת, באה המשטרה, פירקה הכל, הרסה הכל. מה את אומרת? לא יכולה לראות את זה. למה? ככה. מה? קשה לך. כן, כן. זו האמת. ללי? כן, זה כואב מאוד מאוד. מאוד. מתן? יכלו לגלות סימני רגישות טיפה יותר. בסדר, הם עלו לא כחוק. בסדר, צריך אולי איזה, אבל להרוס בצורה כזאת, לדעתי, זה פשוט נורא. אגב, האם היו עושים דבר כזה למסגד? נכון, זה היו... בואו, כבר כמה יהודים לא היו איתנו. לא היו איתנו, והמזרח התיכון היה הלש. וביבי לא היה מגיע לרב סולי. לא, לא. כן. אני מתנצל שאני... זה שוב... לא, לא. שוב מגב. כמה פעמים דימרנו את המילה הזאת, מגב, בחודשים האחרונים, על איך שהם דופקים מכות לחרדים. יש משהו... בהתנהגות שלה, לא של המפקדים, של החייל בסוף בשטח, שכשיש לו התנגחות עם חרדים, סלש, כנראה דתי. מתנחלים, לא, לא דווקא דתיים, מתנחלים, שזה, הם באים בווייב מאוד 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 לא טוב, זה איזשהו חינוך שצריך לעבור אותו מהבית, וזה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים כזה תמונות ברוטליות בהקשר של מג"ב. אבל מה חבר'ה שנכנסים ככה בית כנסת להרוע... כאילו צריך להיות, אני לא יודעת, או אטום או... רובי ריבלין על הרבה פחות מזה מגנה את כשמישהו נוגע באיזה אשכנזי, אשכנזי מול בלפור. אבל פה זה פשוט נורא. אני רוצה להגיד תודה ליאיר גולן שמאפשר לנו. תודה שהוא אפשר. טוב, בואו נמשיך. יש להספיק עוד משהו. לסיום. Time CBS News has learned of President-elect Biden's pick for Secretary of State. Sources say Mr. Biden has chosen Tony Blinken, a longtime diplomat and member of his inner circle. The announcement is expected on Tuesday. Blinken has served in the past two Democratic administrations as a Deputy National Secretary Security Advisor and as a Deputy Secretary of State. מלא יהודים שם מתמנים בממשל של ביידן, אם הוא יזכה ולא דונלד בן פרד.
נניח והוא יזכה. האמת, היום דיברתי עם כמה, יצא לי כמה באיזה שיחת זום, עם כמה יהודים שתומכים במפלגה הדמוקרטית, והם מאוד מתוסכלים מהמינוי הזה. הוא מה שנקרא ריץ' בוי, ילד עשיר, אליטיסטי, מהמפלגה הדמוקרטית, ואומרים שאלה אנשים... אמריקה הראשונה. אבל בעיקר, אומרים שאלה אנשים שבגללם הם הפסידו לדונלד טראמפ בבחירות האחרונות. כלומר, יש פה באמת חזרה לימי אובמה, עם הכברת של אובמה. אבל זה בגלל שאובמה מנהל שם את העניינים בפועל. כן, רוצים לחזור להסכם הגרעין עם האיראנים, השם ישמור ויציל אותנו, ונמשיך בתפילותינו. בסדר, טוב, תקשיבו, אנחנו לקראת סיום, בואו נתקתק, נתרכז בעניינים שלנו, כל אחד לעצמו מול המצלמה, בבקשה. לליה. טוב, דובר היום בתוכנית על התבכיינות. התבכיינות של הדור הבא, אחרי החלוצים של דור המדבר, של נתיבות ושל הפריפריה. אני רוצה להגיד משהו. הדור הזה לא עסק בלהתבכיין, נכון. הדור שהקים את המדינה, שבנה את המדינה, שבנה את הפריפריה, לא בכה, כי הוא לא הרשה לעצמו לבכות, כי הוא היה עסוק בלבנות. הדור הבא, הדור של דינה, עכשיו משמש להם לפה. אז נכון, לפעמים זה קצת מעצבן, ולפעמים אנחנו רוצים להעצים אותם, אבל לפעמים גם צריך לתת לכאב הזה לצאת ולכבד אותו. זוכרים את התמונות המזעזעות של אותו שוטר רץ אחרי ילד ודופק לו דלי בראש? קבלו הפתעה מסעירה, התיק הזה הערב מפרסם, אומרים, מניב בערוץ 13, נסגר, לא תהיה חקירה פלילית נגד שוטר. סך הכל מאוד הגיוני שכל אחד מאיתנו רודף אחרי ילד חרדי ונותן לו דלי בראש, לא משהו שקורה בשגרה. בקיצור, אין צורך במחש. הם מטייחים, הם סוגרים שם התיקים, זה לא המקרה הראשון. עשרות שוטרים אגרופנים קיבלו שם הנחת VIP, פשוט בלתי נסבל, ואיכשהו זה תמיד קורה נגד הציבור החרדי. יש דבר חשוב לשים לב אליו, תמיד בוויכוחים קולניים. שמאל וימין, כולנו יהודים, כולנו ישראלים, וחשוב לשמור על הסולידריות והערבות ההדדית הזאת אחד עם השני. לא שמאלנים בוגדים, ולא ימנים פשיסטים, ולא כל הדברים כאלה. בסוף אנחנו עם אחד, עם גורל אחד, וצריך להבטיח את עתידנו בארץ ישראל רק באהבה. טוב, אז תשאלו את עצמך מה לי ולמאחזים, אז אני אגיד שראיתי קמפיין של חבר'ה שנקראים התיישבות צעירה, וראיתי שאין להם אינטרנט, אין להם חשמל במאחזים, ומדינת ישראל שמה אותם שם וצריכה לדאוג להם לאינטרנט ולחשמל, ויכולתי להזדהות עם זה, כי גם אצלנו בפריפריה יש הרבה פחות אינטרנט והרבה הפסקות חשמל, אז מישהו במשרדים האלה שיושבים למעלה צריך להתעורר קצת על תשתיות במדינת ישראל. טוב, לא הספקנו לדבר על זה ש... איך קוראים לו? אלשיך, בזמנו כשהיה מפכ"ל, עשה איזה דיון מתודי אצלו, והם הגיעו למסקנה שנתניהו והאנשים שלו זה ארגון פשע. שמעתם על זה? זה פורסם בערוץ 13. וואו, איזה הפתעה. אבל בעזרת השם נדבר על זה מחר. תמיד יש לנו עוד ערב. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה מחר בשעה 9, כי אנחנו מ-9 עד 10, אם לא אמרתי לכם. תודה למתן פלג, תודה ללי דרעי, תודה לדינה דיין וליהודה שלזינגר. באת בכתום הערב. ספציפי, לא יודע כן, יפה. אחרינו, ב-10:30 עדן הראל מארחת את הרבנית ימים המזרחי, כדאי לכם לראות. ומיד אחרינו, גיל ססובר. שלום גיל, אהלן, מה העניינים?